כוכבי הערב, משחק הפנטזי של ליגת ווינרסל. די אותה, והוא חוזר לימון לוי. גם ג'לבי מאפס מארבע מחוץ לקשר, לימון לוי לא רואה בעיניים. אתה יודע, ווינגיט מנסה לחתור. ברור לנו שתקרת הזכוכית שלו עוד רחוקה. אנטוני בנט, אלק תקוע בפינה, דופק שלשות. נועץ דנקים, בתוך הצבע, בפרצוף של כולנו. הוא הרים את השלשה. זה ביטחון של סטף קרי. תרב בני הסרור ייכנס. אחד, בום. ולמה? כדי למנוע דברים כאלה. בני הסרור זה גוף גדול. עבירה לטענתו הייתה. זו איזו מסירה באיזה... גם הפיניש מרשים פה, כי זה לתפוס את הכדור קצת מרחוק. גם לא יכול לתת מטר מרחק לג'קובן בראון. שלי רבו. עם השלשה. גם כן לא נכנסת, אבל צ'אש בילי גבוה מעל כולם. הנה ז'יז'יץ' עוזר, וזה הזמן לצ'אצ'אשווילי לטוס לריבה בהתקפה. תענוג. יפתח זיו ייכנס. מול ווטסון. דוסון מחפש, אולי עושה צעדים, השופטים אומרים שלא, אז דוסון מסתובב ומחטיא מוריס, כן! מגיע ונועץ את הכדור הזה בפנים. כדור במיוחד בתקופה האחרונה, ומעניין לקום גם אחר העניין הזה. אלן מרים שם את פטון! שמסיים את זה. פיק אנד רול גארד לגארד כדי להכריע חילוף לקבל שומר יותר קל לכאורה. שחקני הפנים הכי טובים שיש בליגה. אלן, חוסר הבנה לבינו לבין דיקי, אבל אלן, פעם שנייה ערב, חוסר דיקי עם האליופ הזה, קדימה אלן. נראה שהבאר שבעים, החיפאים ראשונים לכל כדור. פנימה לטבעת, חנוכי על הכדור החוזר, בים. בטוקוטו, ולוקח עכשיו, תקבל אליופ. ראו את האליופ הזה מקילומטר. היילייט אחד, תראו את זה ככה על מגרש שלם, בני יודע שיש מי שיתעופף, יקלוט, ינחת, ינעץ. ממש בינתיים, מה הסיבות? אנחנו לא יודעים, אנחנו חוקים קצת מאלת, מצפים יותר. הנה קייזר מנגד מראה מה שהוא יודע, ובורדיון מראה שגם הוא יודע לקצור. קבי תל אביב להתקפה, בלייזר חותך מהר מהר את המגרש, ונחסם שם מצוין. עבודה גדולה של צ'יצ'אשווילי. הורידו את היישומון החדש של ליגת ווינרסל.